אני צריך לשמור על הכיסא, אני יכול להיות עם שיסא פה, בכיוון הזה, כן, אם הוא בא אליי, אוקיי, אבל אני לא מוריד את הראש. אלא להוריד את הראש זה לא טוב, זה שובר את כל המבנה של הגוף, וזה מזמין מכת גרזן של דני על הצבא. אוקיי, אוקיי, לכן אני רוצה שתשימו לב לקיון הזה. אוקיי, אוקיי, בסדר? לשמור על השיסא שלך. בסדר? ולשקוע.